היום יום רביעי, כ"ב בחשוון התשע"ט, 31 באוקטובר 2018. אני מתכבד לפתוח ישיבת אבל מיוחדת של הממשלה עקב פטירתו של חבר הממשלה, השר דוד אזולאי, זיכרונו לברכה, אשר כיהן כשר לשירותי דת. בפתח הישיבה אבקש כי נכבד בקימה את זכרו. פרק תהילים מפי השר אריה מכלוף דרעי. מזמור לדוד. אדוני, מי יגור באוהליך? מי ישכון בהר קודשך? הולך תמים ופועל צדק, ודובר אמת בלבבו. לא רגל על לשונו, לא עשה לרעהו רעה, בחרפה לא נשא על קרובו. נבזה בעיניו נמאס, ואת יראי אדוני יכבד, נשבע להרעה ולא ימיר. כספו לא נתן בנשך, ושוחד על נקי לא לקח, עושה אלה לא ימות לעולם. נא לשבת. אני מעביר את רשות הדיבור לראש הממשלה, בבקשה. כששמעתי על פטירתו של יקירנו דוד אזולאי, עבר בי עצב עמוק מאוד, ואני גיליתי שכולם שותפים לו, לא מן השפה אל החוץ אלא עמוק בלב, משום שדוד אזולאי הייתה אישיות מיוחדת, שקטה מאוד, אבל חודרת עמוק. חבר כנסת, שר, כל התארים הפורמליים הללו לא ממצים את האישיות שלו ואת הדמות שלו. הוא היה שליח ציבור אמיתי, אוהב אדם, מאיר פנים, לב קשוב לצורכי הזולת והציבור. איש אמת וחסד, בולט בצניעותו. הוא תמיד היה מחובר לשורשים שלו. הוא נולד במרוקו, עלה בגיל 9 לארץ, ובעצם פילס את דרכו בעשר אצבעותיו. הוא התחנך על תורת ישראל ועל מתן כבוד לגדולי ישראל. ולפני שהוא היה בכנסת, הוא היה איש חינוך שכבש את לב התלמידים בלב שלו, וגם הדביק אותם בדברים הללו, באהבת ישראל, בהידברות, איש של הידברות, ובכבוד הדדי. את זה הוא הביא גם לכנסת, אותן תכונות בדיוק, וגם לממשלה. על שמו רשומים חוקים מאוד חשובים, שמטרתם להיטיב עם הזולת, הייתי אומר, להיטיב עם החלש. הוא טיפל בזכויות אסירים, בצורכי משפחות נזקקות, בעזרה לילדים נכים, בטיפול במפוני גוש קטיף, סייע רבות לעולים מאתיופיה, וגם להנגשת, הרי בשר הדתות, כשר הדתות רואה, הייתי אומר, את משימתו, והוא נהג בה בחרדת קודש. להנגיש שירותי דת לציבור הרחב, לא רק לציבור הדתי, לכלל ישראל. דוד ישב פה בישיבות, ואני הסתכלתי עליו. מעניין מאוד, הסתכל עליו. לא הרבה לדבר.
אבל כשהוא היה מדבר זה תמיד היה ענייני ותמציתי. והוא, אני חושב, נהג לפי הכלל, כלל זהב, אמור מעט ועשה הרבה. ותמיד הייתי מסתכל, אם היה לו משהו להגיד, הייתי מקשיב. משום שתמיד, תמיד הוא נגע באיזושהי נקודה, לא הרבה, אבל פגע. הוא שאף תמיד להימנע ממחלוקות, הוא ביקש לגשר, להגיע לעמק השווה, אבל כשהיה דבר שמאוד היה חשוב לו, ושלא הושגה לגביו הסכמה, הוא לא נרתע ממאבק, הוא היה מתפלא ברוח קרב. ואני מאוד הערכתי את זה, אני לא יכול להגיד שבכל המקרים הסכמתי איתו, ברבים מהמקרים, או בחלק לא, אבל תמיד ידעתי שהוא מדבר מהמיית ליבו, והערכתי את יושרו, ואת העובדה שהוא היה איש עקרונות, איש עקרונות אמיתי. והכל היה תוכו כברו, שום דבר לא היה מזויף, הכל היה אמיתי. אני חושב שהוא שאב את כוחו ממשפחתו, אני יודע שהוא תמיד התפנה לשוחח עם אמו, נדמה לי, כמעט כל יום, ועם רעייתו פנינה, ועם ילדיו, והוא היה גאה, זה לא מילה, הוא היה גאה, כשהבן ינון נכנס לכנסת, לא היה גאה ממנו, ולפיד השליחות נמסר מדור לדור. ועל כך נאמר, וישיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. יהי זכרו ברוך ונצור. ואני מבקש מכאן לשלוח את תנחומי הממשלה כולה למשפחתו האוהבת, ואנחנו עושים זאת בשם עם ישראל כולו. בבקשה, מירי. מכובדי ראש הממשלה, חבריי השרים, סגני השרים, אדוני היועץ המשפטי, מזכיר הממשלה, מכובדיי כולם. אבקש לפתוח את דבריי בדברי הנביא שמואל, המשבח את דוד המלך, והיה דוד לכל דרכיו משכיל, ואדוני עמו. המנוח רבי דוד, אשר ידע והכיר בכך שהשם עמו, זכה שהייתה לו סייעתא דשמיא בכל מטלה שהוטלה עליו, לבצע אותה על הצד הטוב ביותר. כפי שציין מזכיר הממשלה בפתח הישיבה, ממשלת ישראל התכנסה היום לישיבה מיוחדת לזכרו ולכבודו של כבוד השר לשירותי דת הרב דוד אזולאי, זכרו לברכה. אבקש לזכור בפניכם, חבריי, מעט מאורחות חייו של האיש המופלא הזה, שזכה במשך שנים ארוכות לשרת את הציבור תוך תחושת שליחות וממלכתיות, והיה אהוב על הבריות בצורה יוצאת מן הכלל. השר אזולאי נולד בעיר עולתי, העיר מקנה שבמרוקו, עיר של חכמים וסופרים, לרבי מסעוד, אביו זכרו לברכה, אמו שתיבדל לחיים טובים, פרלה. כשהיה בגיל 9, עלתה משפחתו לארץ והתיישבה ביישוב רכסים. את חוק לימודיו עשה בישיבה תיכונית הראשון לציון בחיפה, ושירת לאחר מכן בצהל כחובש קרובי. אחר שחרורו, למד בסמינר למורים חזון יחזקאל, ועבד כמורה בעיר אקו בהתגורר. כך ניהל את בית ספר של החינוך העצמאי בעיר, ועד שנת 1993 עסק בחינוך תינוקות של בית רבן. במקביל כיהן כחבר מועצת העיר אקו מטעם אגודת ישראל במשך שלוש קדנציות, מ-1978 ו-93. בין היתר היה מחזיק תיק הרווחה, חבר הנהלת רשת המתנסים, אף ידועה ומפורסם בתקרבתו לרב של העיר, הצדיק הרב שלום לא פזל, זצל. בשנת 93-96 הוא מונה לתפקיד סגן ראש המועצה, ולאחר מכן לראש המועצה האזורית ממונה בנחל עירון. בין השנים 2000-2001 כיהן כיושב ראש ועדת הפנים ואיכות הסביבה של הכנסת. במסגרת זו הרבה לעסוק בזכויות האדם בכלל ובייחוד בזכויות אסירים, נושא שהיה קרוב ללבו, קיים סיורים רבים בבתי הכלא ברחבי הארץ. בשנת 2001-2003 כיהן כסגן שר הפנים בממשלתו הראשונה של אריאל שרון, ועמד בראש צוות מקצועי שפעל לבדיקת מעמדם של בני הפלאשמורה ששהו במחנות באתיופיה, יחד עם הגאון הרב שלמה משה עמאר, ייבדל לחיים טובים, שהיה אז אב בית הדין בפתח תקווה, מר דוד אפרתי, ראש מינהל האוכלוסין במשרד הפנים דאז, והרב יוסף אדנה, רבה של יהדות אתיופיה.
אתיופיה. בעקבות הוועדה ופסיקת מרן הרב עובדיה יוסף זצ"ל, התקבלה החלטת הממשלה לאפשר כניסתם של שארית יהודי אתיופיה. לאחר הבחירות לכנסת ה-18 נבחר שוב לתפקיד יושב ראש ועדת הפנים, הגנת הסביבה, וב-2011 התמנה ליושב ראש הוועדה לפניות הציבור של הכנסת. בכנסת ה-19 היה חבר ועדת הפנים, הגנת הסביבה, ועדה מיוחדת לפניות הציבור, ועדת הכנסת, ועדת הכספים. בכהונתו בכנסת היה דוד אזולאי גם חבר בוועדת הכספים, ועדת חוץ וביטחון, חבר בשדולה למען הדיור הציבורי, למען העסקה ישירה, למען השתלבות תעסוקתית של המגזר החרדי, למען אנשים עם מוגבלויות, למען חיזוק הפריפריה. כך פעל לסבסוד משפחתונים וצהרונים למשפחות באותות יכולת, לסיוע של משרד הבריאות לילדים נכים ולסיוע למפוני גוש קטיף. בכהונתו כחבר כנסת יזם והוביל קרוב ל-800 הצעת חוק, מאות דיונים, אלפי שאילתות, שיהודן העיקרי היה טובת האזרח הקטן והחלש. בכנסת ה-20, עם הרכבת הממשלה הנוכחית, החל לכהן כשר לשירותי דת. בתפקיד מורכב זה, בו ראה מטרה להנגיש את שירותי הדת לכלל האוכלוסייה, פעל רבות לטובת הקמת מקוואות טהרה מפוארים, חיזוק וביצור מעמדם של רבני ישראל, כל זאת כאשר במשך למעלה מ-13 שנה הוא נושא בקרבו את המחלה הארורה, מבלי להטריח ומבלי להתלונן, זכה לקדש שם שמיים בכל הליכותיו. 13 שנה עם המון טיפולים, שהיה מגיע לפה לממשלה לפני טיפול או אחרי טיפול, ואף אחד לא הרגיש ואף אחד לא ידע. אבקש לסיים ברשותך ראש הממשלה וחברי השרים, להציג בפניכם פוסט בפייסבוק שהעלה אתמול עיתונאי מסוים, אשר לפי דבריו אינו נמנה על ציבור אוהדי ותומכי תנועת ש"ס בלשון המעטה. זה לא מצמצם את האפשרויות. לדעתי, מאמר זה מצליח לשקף יותר מכל את הקונצנזוס שיצר השר אזולאי סביבו בנועם הליכותיו, בתבונתו העצומה, וכל דבריו, אני מצטט מילה במילה. השר דוד אזולאי שנפטר הערב, היה אחד מנבחרי הציבור הכי נפלאים שיצא לי להכיר בחיי. הוא לא האמין באותם דברים כמוני, לא הצבעתי לו מעולם, אבל האיש היה כולו אהבת אדם וניסיון למצוא את הטוב בזולת. כל סטודנט שעבר אצלי שומע את הסיפור הזה. אבל עכשיו אפשר להגיד שהחבר כנסת מהסיפור היה דוד אזולאי. לפני יותר מעשור הייתי כתב כנסת של חדשות ערוץ 10. רובי ריבלין אז היה יושב ראש, והוא החליט לפרסם את דוחות הנוחות של חברי הכנסת. לנו הכתבים אמרו שנוכל לקבל את הנתונים בשעה 5, מהדורת החדשות, נזכיר, מתחילה 3 דקות בדיוק אחר כך. ההפקה כבר הכינה גרפיקה לחבר כנסת הכי נוכח, הכי נהדר, הכי מצביע וכו' וכו'. רק להשלים שמות ולעלות לכתבה. קיבלתי את הנתונים מדוברות הכנסת. המספרים היו ברורים. חבר כנסת דוד אזולאי ועוד 2 ח"כים אחרים בקושי הגיעו למליאה. אם אני לא טועה, אזולאי הגיע רק ל-2 או 3 ישיבות במשך כל אותו הכנס. הקלטתי את הקריינות הכתבה. הגרפיקה הונחה במקום, הכל היה מוכן בזמן לפתיחת המהדורה. כתבה קצרצרה, משהו כמו 1.5 דקות, של נתונים עם פרצופים מתחלפים, קל ונעים. הכתבה שודרה בסביבות 20:10 בערב, חלק מהבלוק הפוליטי של המהדורה. כמה דקות אחר כך, כשעדיין הייתי בדסק בירושלים, הטלפון שלי צלצל, זה היה אזולאי. שלום אדוני. עניתי, היי חיים, הוא אמר, לגבי, כן, חיים, לגבי הכתבה ששידרת, בלי להזכיר שמות. אז רציתי שתדע למה לא הגעתי. זה לא ממש ענייני, עניתי, אמרתי לו. זה זכותך להגיע או לא להגיע, אבל למה? גילו לי סרטן, הוא אמר בקול חלש. רוב המושב הייתי בטיפולים. אני מאוד אוהב להגיע למליאה וזה חשוב לי, אבל לא יכולתי. מכירים את התחושה כשהקירות סוגרים עליכם? שהדופק עולה? שהפנים מאדימות ברוב בושה? זו הייתה התחושה שלי. אוי, לא, אמרתי לו. יש עדיין מהדורה. אתקשר לעורכת ואבקש שיעלו הבהרה. אני כל כך מתנצל. לא, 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 הוא אמר. חס וחלילה, זה רק יגרום לך נזק ויחסו עליך ואין בזה שום תועלת. רק רציתי שאתה תדע. כי חשוב לי שתדע שאני לא ברחתי מהכנסת או משהו. אבל חבר כנסת אזולאי, ניסיתי. תן לי לתקן. לא יקירי, אין צורך, מה התועלת שלי בזה שיגרם לך נזק? עזוב, רק רציתי לספר לך למה באמת לא הגעתי. אחרי חודשיים בערך ראיתי אותו בכנסת, רזה הרבה יותר, ניגשתי אליו וביקשתי להתנצל. קיוויתי שינזוף בי, שיגיד משהו רע, שיכעס, שייתן לי הזדמנות להתנצל. אני כל כך מתנצל, אמרתי לו. זה בסדר גמור, אמר בחיוך וחיבק אותי.
אני מרגיש הרבה יותר טוב, וזה מה שחשוב. לא כעסתי, אני לא כועס. ואתה לא צריך להתנצל למה שעשית בלי כוונה. לסטודנטים אני מספר את זה כסיפור על איך לא עושים עיתונות. איך צריך לבדוק עוד פעם ועוד פעם, וגם כשהדוע שהמקור סופר אמין, כנסת ישראל אחרי הכל, כשנדמה שאנחנו יודעים הכל על הכתבה שאנחנו מכינים. לעצמי אני מספר את זה שוב ושוב כדי לזכור כמה טוב יש בבני אדם, וכדי להוקיר את הטוב הזה. דוד אזולאי היה איש ממש טוב. לעולם לא ישכח אותו, עד כאן סוף ציטוט. אדוני ראש הממשלה, הממשלה הטילה עליי להיות לתקופה של עד 3 חודשים, או עד שימונה שר הדתות, כממלא מקום שר הדתות. אני ברשותך רוצה להודיע לממשלה שכדי להנציח את זכרו של השר האהוב הזה, של האדם האהוב הזה, שהיה צנוע, ישר דרך, נקי כפיים, ענב, הדבר החשוב לו ביותר שהיה בימי חייו, זה היה נושא של מקוואות ובתי כנסת. אני הוריתי למנכ״ל משרד הדתות ולאנשי משרד הדתות שבחודשים הקרובים, בשנה הקרובה, בשתוך השנה, שיעשו כדי שינציחו את שמו על מקוואות ועל בתי כנסת, מגיע לו, הוא מסר את נפשו בשביל העניין הזה. יהי זכרו ברוך. אתמול ההלוויה התבצעה על פי בקשת המשפחה ועל פי הקשר שלנו עם איש הקשר מהמשפחה. ההלוויה נעשתה בדיוק על פי רצונו וכבודו. וכבודה של המשפחה, כך הם רצו, גם במקום, גם השעה, גם ישיבת ממשלה שתהיה אחרי ולא לפני, וכך באמת חיבדנו אותו. והמשפחה גם יודעת כמובן על האירוע היום, גם אתה, שר דרעי, קנת אותם, וגם דרך מרכז ההסברה, ועל פי נוהל חבצלת, על פי הנהלים של נוהל חבצלת. דוד לא היה רק חבר שלי לממשלה ולכנסת, הוא היה גם חבר ברמה האישית שלי. היה לנו הרבה מאות שעות של שיחות בוועדת הפנים. ביחד קידמנו הרבה מאוד חוקים, אם זה בסוגיית המסתננים, ואם זה אסירים, ואם זה חוק הכבאות, ואם זה רשויות מקומיות, ואם זה חוקי הרבנות הראשית שהצלחנו להפיל, של האופוזיציה שניסו לעלות, ואם זה הכותל הקטן והכותל בכלל, ואם זה הר הבית. ואני במהלך העבודה שלי, המאוד צמודה אליו, גיליתי אדם שהוא ישר והוא הגון והוא צנוע והוא פרלמנטר מצוין ומסור וחרוץ. ובשעות שבילינו ביחד הכרתי גם את המשפחה שלו, את אשתו ואת הצוות המסור שעבד איתו, ליזה שנמצאת כאן, שאת לא מפסיקה לבכות מהרגע ששמענו והתבשרנו באמת על מותו. אני באמת זכיתי או נפל בחלקי לכבד אותו כיושבת ראש ועדת כסים ולבצע את נוהל חבצלת בצורה הכי מכובדת לאיש היקר והאהוב דוד, שהיה גם באמת איש מקצוע מהשורה הראשונה וגם חבר. אני מקווה שעשיתי את המיטב כדי לכבד אותו ואת זכרו. יהי זכרו ברוך. אני חושב שאתמול חשנו כולנו בהלם, למרות שתיארנו לעצמנו שהרע מכל יכול לקרות. אבל חשתי, ואני בטוח שכולנו חשנו בהלם ששמענו את הבשורה המרה. כואב הלב על חבר של כולנו, שהוא באמת אדם בעל מעלות רבות. אבל מה שהכי מייחד את דוד, שהוא עשה את הבלתי אפשרי, ראש הממשלה בעיניי, הוא היה השילוב הבלתי אפשרי של שר צנוע, שזה כמעט אוקסימורון. שר צנוע זה כמעט סתירה, אבל דוד הוכיח לתדמת כולנו שזה אפשרי. למרות שזה כמעט נשמע על פניו כסתירה. הלוואי עליי 10% מהצניעות שלו, הייתי בן אדם הרבה יותר טוב. זה כנראה כבר לא הולך לקרות. הוא היה פעלתן, הייתה לו דעה, אבל תמיד תמיד, אף פעם לא ראיתי אצלו אפילו שמץ, גם שלא קיבלו את דעתו, שהיו ויכוחים, לא ראיתי אפילו אצלו שמץ, לא של תוקפנות, ולא של רוגז, ולא של יהירות או שחצנות, אפילו לא שמץ. ובזה אני חושב, בלי לפגוע באף אחד מהיושבים פה, אני חושב שבזה הוא באמת היה ייחודי בנוף של ממשלת ישראל, אולי בנוף של ממשלות ישראל לדורותיהם.
אתמול בלוויה היה קורע לב. ראינו גם את כל המשפחה הרחבה והילדים והאימא, וראינו, שמענו איזה איש משפחה הוא היה. זה דבר שאתה לא תמיד מודע שאתה יושב עם חבר בממשלה. ואני חושב שהלב של כולנו, בלי קשר לעמדות פוליטיות או זהות מפלגתית כזו או אחרת, הלב של כולנו היום כבד מאוד, כואב מאוד, יהי זכרו ברוך. תודה. חיים, ואחר כך אביחי. טוב, אני יצא לי להיות חבר כנסת בכנסת זמן של עשרות שנים, עם 10-11 שנים, זה כבר עשרות. דוד אזולאי, יצא לנו לעשות כמה חוקים במשותף. לא היה שם אגו. אני רוצה להגיד במשפט אחד וקצר, יש הרבה אנשים, הוא היה בן אדם. ואין הרבה אנשים שזוכים להיות במעלה הזאת של להיות בן אדם. ודוד אזולאי היה בן אדם. שיהיה זכרו ברוך. תודה, אביחי, ואחריו איילת. רבי דוד היה, רבי דוד באמת יצא לי לקרוא אותו גם כמזכיר ממשלה, אבל הרבה יותר כיועץ משפטי לממשלה. אז אני חושב שלא כולם יודעים ומבינים, אתם כן ומה פה מבינים, זה אחד המשרדים הכי מסובכים והכי מורכבים שיש, המשרד לשירותי דת. שאלות כבדות ביותר, דיני נפשות ממש. והיה לי איתו לא מעט דיונים, לא פשוטים בכלל, ואיכשהו, לפעמים יש דיונים פשוטים שנהיים מסובכים, ומסובכים שנהיים פשוטים, הוא היה עושה את המסובכים פשוטים. והכל היה תמיד, באמת, דיברו על זה, לא צריך להגיד, צנוע, ענב, מכיר את החומר, אבל יודע להעביר את הדברים בצורה כזו שלא יצרה אנטגוניזם או איזה שהם חיכוכים או מריבות מיותרים, ובאמת להתרכז בדברים. תמיד התייחס גם למי שחלק עליו, ויש לא מעט שחלקו עליו בדיונים האלה, ברוחב לב, בנדיבות, בנימוס, ביחס מכבד. היה לו גם אור קורן, אור קורן מהעיניים, אני לא אומר את זה סתם. ותמיד ראית את איך הוא מוריד את הדברים, מוריד את מפלס המתח, ובאמת זה דיונים הכי קשים שיש. והגיע גם להישגים בדרך הזאת, הגיע להישגים גדולים. אני חושב שגם הוא היה איש שיחה נעים, ויצא לי גם לדבר איתו לא מעט על ענייני דיומה. פשוט אדם נעים, אני מסכים למה שנאמר קודם, בן אדם, מעל הכל. וחבל על דאבדין, הוא יחסר לי מאוד, אני חושב שגם לכל מי שעבד אצלנו. יהי זכרו ברוך. שמתם לב דרך אגב שהקדוש ברוך הוא לוקח מאיתנו את כל השרים הטובים והצנועים, כמו אורי אורבך, זכרונו לברכה. עכשיו השר אזולאי. עבדתי איתו כל שבוע בוועדת שרים לחקיקה. בוועדת שרים לחקיקה לא יושבים הרבה שרים. הוא היה יושב בכל ישיבה, מתחילתה ועד סופה, מכיר כל חוק, תמיד מנסה ללכת לקראת חברי הכנסת כשהוא היה יכול, בלי קשר אם זה קואליציה או אופוזיציה, מנסה לקדם משהו בכלל ככל שניתן, תמיד בנעימות, בטוב לב. הוא הכיר את כל הפרטים ובאמת עשה עבודה מקצועית גם במשרד הדתות כשרת משפטים. יצא לי לעבוד איתו לפעמים בסוגיות סבוכות ולא פשוטות, ותמיד ידענו איכשהו להצליח להגיע ככה לעמק השווה ולפתרון הנכון. לי הוא מאוד יחסר, ואני חושבת שלכולנו, לממשלה כולה. תודה. זאב, אחריו אוריאל. חייב להגיד שאדוני ראש ממשלה, חברי השרים, שכשאני יושב פה בישיבה הזאת זה עדיין לא מסתדר. כן, להתרגל לרעיון שאנחנו נמצאים פה בישיבת אבל על רבי דוד אזולאי, כשאתה זוכר שהנה אוטוטו, לא מזמן ישבנו פה בוועדת שרים לחקיקה, גם כשהוא היה מאוד חולה, כמו שהילד אומרת, הוא נהג לבוא, ו זה דמות שאתה כל כך רגיל בשנים האלה שאנחנו ביחד בכנסת ואחר כך בממשלה, שמאוד קשה להתרגל לרעיון שאנחנו יושבים כאן בישיבת אבל. תמיד ידענו שהוא חולה, מרגע שהכרנו למעשה, זה היו כמה גלים, אבל
תמיד הוא ידע, למרות המחלה, לעשות את העבודה שלו בנועם הליכות. זה אולי הדבר שהכי אפיין את רבי דוד. נושאים הכי קשים, אני זוכר את עצמי כיושב ראש קואליציה, עובד מולו כיושב ראש ועדת הפנים, זה תמיד ועדה שתמיד הכל מתפוצץ שם, הרבה אינטרסים, הרבה לחצים, ותמיד התפלאתי איך הוא יכול לקחת נושא הכי קשה, להגיע לתוצאה דרושה, אבל בשקט ובלי פיצוצים בוועדה, ובסוף כולם מגיעים לאיזושהי פשרה והסכמה, ותמיד הוא היה אומר, תן לי עוד קצת זמן, אני יודע לסדר את זה, אני יודע לעשות שכולם יהיו רגועים. ובאמת תמיד ידע להביא למטרה הזאת בן אדם שהמילה תמיד הייתה מילה, אפס אגו, כבר נאמר פה, אפס רדיפת פרסום, תמיד רצון להגיע למטרה הכי נכונה ולעזור לכולם. פנו אליו אנשים שבכלל לא היו קשורים למפלגת ש"ס, תמיד הוא היה כתובת לכל אחד ואחד עם הבעיה שלו, גם אם זה בעיה ציבורית וגם זה בעיה של פרטית של אנשים. יש מעט מאוד אנשי ציבור שבאמת מתברכים בתכונות כמו רבי דוד, ואין ספק שלי אישית, ואני בטוח שלא כולם כאן, הוא מאוד מאוד יחסר, ויהיה קשה מאוד להתרגל לכנסת ישראל ולממשלת ישראל בלי דוד אזולאי. יהיה זכרו ברוך. למדנו מרבי דוד. הייתי אצלו אתמול בביתו, של משפחתו יותר נכון, כי כבר אי אפשר להיכנס. אתה תמיד עם איזו ציפייה שהרע מכל לא יקרה. תפלל, מבקש, ברכת כהנים חושב עליו. אז זה קורה. אני רוצה לסיים בדברי דוד המלך המשורר, משורר תהילים. מי אשר יעלה בהר קודשי נקי כפיים, בר לבב, אשר לא נסע לשב נפשי ולא נשבע למרמה. יהי זכרו ברוך. כולנו היום אבלים על דוד אזולאי, שהיה איש נעים, תמיד כל דבר התנהל מולו בנועם, ברוגע, בהרבה סבלנות, ולנו יהיה מאוד מאוד קשה. כי תמיד גם בוועדת שרים לענייני חקיקה, כל דבר הוא רצה שנעשה את הדברים בצורה שאפשר עוד להמתין, בואו נבדוק את הדברים בצורה מסודרת. וגם בנושא נשים שהייתי צריכה לעבוד מולו במשרד הדתות, הוא תמיד היה קשוב, ויש פה הפסד לממשלה, ויהי זכרו ברוך. ישראל כץ. קודם כל, דוד אזולאי, זכרו לברכה, שגם עולה כאן מדברי כל הדברים, היה אדם מיוחד, גם היה ענב וצנוע, ידע להתלך עם אנשים, אבל אני רוצה לגעת בשתי נקודות, שני מקרים, שהכרתי אותו בהיבטים ייחודיים. הפעם הראשונה הייתי חבר כנסת, אני חושב שבתחילת הדרך, היינו בוועדת הכספים, ודוד אזולאי היה נחוש לאפשר לאקו להימנות על היישובים שיקבלו הנחות במס. היה מאוד מוטרד מההגירה השלילית, מאוד רצה לחזק את היישוב. והתכונות האלה ונועם ההליכות, הן לא סותרות את הנחישות שהייתה בו. הוא הצליח, אני זוכר את זה עד היום, זה הרבה זמן, שזה קרוב לבין 18 ל-20 שנה. הוא הצליח לשכנע את כל ועדת הכספים. הרי כל אחד יש לו שם את האינטרסים ויישובים, אתם יודעים כמה קשה להעביר דברים מהסוג הזה. פה אחד, כולם, אני זוכר עד היום את ההחלטה להשוות את הנחות במס של אקו לעיר שלומי. זה העוגן שנקבע שם. הדבר הזה כמובן שהוביל למהפכה, מהפכה שלמה במעמדה של העיר אקו, ואפשר לה להתפתח ולהתקדם. אני זוכר את הדבר הזה. הדבר השני, ביתי, עדי, היא נישאה לבן אקו, לנועם, לבית משפחת מזוז באקו. ודוד הוא ידיד קרוב של המשפחה, של דוד, אבי המשפחה, של כל המשפחה. ואני הייתי בשבת חתן, במלון חוף הדקלים באקו.
חוף התמרים. חוף התמרים, חוף התמרים בעכו. והיינו ביחד כל השישי שבת. ושם באמת נחשפתי להיבטים הרבה יותר אישיים של סוף שבוע, כבר לא פעילות בכנסת, שגם בזה הכרתי את אותו, ובאמת קיימנו שיחות ונחשפתי באמת לאישיות המיוחדת. השילוב הזה של היכולת לקדם דברים יחד עם הטוב לב, הענווה, הרצון לתרום, ואני זוכר גם את השיחות האלה. לאחר מכן היינו בקשר ונודע לי, נגיד שהוא כבר היה חולה, המחלה גם החמירה, ובאמת אני רוצה לציין שלצד כל התכונות האחרות, הוא גם היה גיבור. זו פשוט גבורה, שאדם חולה במחלה כל כך קשה, לבוא ולהמשיך לקדם, מספר כאן היועץ המשפטי ומספרים כולם, איך הוא עבד מולם בדברים מורכבים, הוא לא התמסר רק לעניין הפרטי שלו והנחוש עד הרגע האחרון לקדם את הדברים שהוא האמין בהם, ובמובן הזה הוא באמת היה גיבור אמיתי. נלקח מאיתנו, אנחנו ודאי נפעל, הרי אתה וכולם, גם להנציח את זכרו בהתאם לפעילותו המיוחדת, יהי זכרו ברוך. תודה, אני מקווה ש... אני מבקש שתעביר למשפחה את כל הדברים שנאמרו כאן. לדוד אזולאי, זיכרונו לברכה, איש אציל בישראל.